אני רוצה שהיא תשתנה, ובלי להגיד אני רוצה שהיא תשתנה למשהו אחר. בן אדם צריך להיות כאילו אין לו שום רצון עצמי כלל, כמו נגיד אבן, כמו כל דבר שאין לו שום רצון עצמי, שום תודעה עצמית, שום כלום. אחר כך, בתוך זה, האדם יכול להגיד אני רוצה ואני לא רוצה וכו' וכו', אבל זה כבר עניין אחר. אבל קודם כל, האדם צריך ליישר קו, להגיד הכל טוב לי באותו מידה. ועכשיו השאלה הנשאלת היא, זה בעצם איך אפשר לקחת בן אדם שחי בעולם של טוב ורע, שחי בעולם של רוצה ולא רוצה, שחי בעולם של נפרדות, ולהגיד לו טוב, עכשיו תעבור לתפיסת האחדות שבה כל אחד, שבה כל טוב. ולכאורה, הדבר הזה הוא בלתי אפשרי. למה לכאורה הדבר הזה הוא בלתי אפשרי? כי בעצם זה דבר מהיפוכו. כי מטבע המציאות, טבע המציאות זה שיש נפרדות, ובעצם אנחנו אומרים לאדם, עכשיו אתה צריך לעבור לתפיסת אחדות, אתה צריך לעבור לתפיסה שבה הכל טוב, שבה הכל אחד, ואיך בן אדם יכול לעבור לכזה דבר? והתשובה היא פשוטה, המזל של האדם הוא שהאמת והשקר מחוברים בשורשם לאותו מקום, שהטוב והרע מחוברים בשורשם לאותו מקום, שהנפרדות מחוברת לאחדות. מה זאת אומרת? אם היה מציאות של נפרדות, של טוב ורע, של אמת ושקר, של שכל וטיפשות, של רוצה ולא רוצה, שהיא הייתה נפרדת לגמרי ממציאות של אחדות, שבה הכל טוב, שבה הכל נכון, שבה הכל יפה, אם זהו שתי מציאות נפרדות לגמרי, אז באמת הייתה בעיה. איך אנחנו יכולים לקחת מציאות של נפרדות מוחלטת ולחבר אותה למציאות של אחדות? אבל המזל הגדול הוא, כי זה דבר מפוחו, כי זה מציאות בתודעה אחת, וזה מציאות בתודעה אחרת. אבל המזל הגדול הוא ששתי המציאות האלה מחוברות, כי הנפרדות והאחדות מחוברות אחת לשנייה. זאת אומרת, יש חוט, יש משהו שמחבר, יש קשר רציף בין הנפרדות לאחדות. כשבן אדם אומר, רע לי, זה רק בגלל שהוא חושב שיש מציאות שבה הכל טוב. אם בן אדם היה חושב שבעולם שלנו יש טוב ויש רע ומוכרח שיהיה טוב ומוכרח שיהיה רע, הוא לא היה אף פעם מרגיש רע. כי הוא אומר, טוב, עכשיו יש רע, אז יש רע, זה בסדר גמור. אלא מה? האדם בתוך תוכו בתת הכרה שלו יודע שיש אפשרות שהוא ירגיש רק טוב, או שיש איזה טוב מושלם, ולכן הוא כל הזמן מחפש את אותו טוב מושלם. ובעצם עצם זה שאדם מרגיש טוב ומרגיש רע, זה נובע, הטוב והרע הם יחסיים לטוב. זאת אומרת, יש איזה טוב מוחלט, שככל שאנחנו קרובים אליו זה טוב, ככל שאנחנו רחוקים ממנו זה רע. אפילו האמת ושקר, שבן אדם אומר, זה אמת וזה שקר, זה עצמו נובע מתוך כך שאדם בתת הכרה שלו יודע שיש איזה אמת. כי אם לא הייתה אמת אחת, אם לא הייתה פרספקטיבה של מקום שבו יש רק אמת, ממילא לא היה שייך להגיד זה אמת וזה שקר, כי אם זה יחס, כי אם האמת הזאת היא יחסית והשקר הזו יחסי, השניהם אמת באותו מידה, השניהם שקר באותו מידה. וכשבן אדם אומר זה אמת וזה שקר, או כשבן אדם אומר זה טוב וזה רע, זה תמיד ביחס למשהו, ביחס לאיזה משהו מוחלט. המשהו המוחלט הוא הטוב המוחלט, הוא התפיסה המוחלטת, הוא יכול להיות דרך אגב שהוא גם הרע המוחלט. זאת אומרת, יכול להיות שיש איזה רע מוחלט, שככל שבן אדם מתקרב אליו יותר זה רע יותר, ככל שהוא מתרחק ממנו יותר זה טוב יותר. יכול להיות שגם המוחלט הוא רע. יכול להיות שגם המוחלט הוא שקר, שככל שאנחנו מתקרבים אליו יותר זה יותר שקר, ככל שאנחנו מתרחקים ממנו זה יותר אמת. יכול להיות. הרעיון הוא אבל שיש מוחלט, הרעיון הוא שיש איזה משהו מוחלט שבו אין הבדל בין אמת לשקר, שבו אין הבדל בין טוב לרע. וכל החשיבה של הטוב ושל הרע, של האמת ושל השקר, היא נובעת, היא תמיד ביחס למוחלט. היא ביחס לאמת או השקר המוחלט, היא ביחס לטוב או הרע המוחלט, אבל היא ביחס לנקודה שבה אין הבדל בין טוב לרע. ושתי הפרספקטיבות האלה מחוברות, והדבר דומה לעניין לדוגמה של העולם שלנו. כי העולם שלנו, כפי שכבר הסברנו כמה פעמים, העולם שלנו מחובר למה שהיה לפני כל מה שהיה. זאת אומרת, אם אני מסתכל לתוך המציאות בעיניים, אפילו על החומר של המציאות, או על התודעה, או על כל דבר ודבר, הוא בסוף יגיע לאיזה נקודה של אחדות שהיא קיימת בו זמנית במקביל לנפרדות. זאת אומרת, הנפרדות שלנו של העולם, של הדואליות, של המקום, נגיד שיש מקום ומקום, שיש לפני ואחרי, שיש זמן, כל הדברים האלה הם כולם מחוברים כישות אחת בו זמנית למרות שהם נפרדים. זאת אומרת, הנפרדות היא נמצאת באחדות עם האחדות. היא גם נפרדת ממנה, גם יש הבדל בין הכל טוב לבין טוב ורע, אבל מצד שני, האחדות גם נמצאת באחדות עם הנפרדות. והנפרדות נמצאת באחדות עם הנפרדות. זאת אומרת, האדם צריך להבין שלמרות שהשכל שלו, וזה בעצם התשובה, האדם צריך להבין ש... כאשר השכל של אדם מתבלבל, המזל הגדול הוא
שלמרות שהשכל של האדם מבולבל, אף על פי כן בתוך תוכו של השכל יש איזו נקודה אחת שבה אין בלבול, יש איזו נקודה אחת שבה הכל אמת, יש איזו נקודה אחת שבה הכל טוב. ובעצם מה שאדם צריך לעשות זה הוא לא צריך להמיר ולהחליף שכל של נפרדות של טוב ורע לשכל של אחדות, הוא בעצם צריך לגלות את נקודת האחדות שיש בתוך הנפרדות. זאת אומרת, בתוך השכל עצמו שמעורב טוב ורע, בתוך השכל שיש בו אמת בשקר, בתוך השכל שבו הכל מעורבב, בתוכו יש איזו נקודה אחת של אמת שהיא יציבה תמיד. כי, ואני מביא את הדוגמה שהבאתי פעם, מה שהיה לפני כל מה שהיה, דיינו, מה שהיה לפני שהעולם נוצר, או מה שהיה, או מה שנמצא בבסיסו של החומר ברגע הזה, הוא נמצא גם עכשיו. זאת אומרת, כל מה שהיה לפני, למרות שנוצר מזה שינויים, ונוצר עולם, ונוצר זמן, ונוצר מקום, אף על פי כן, הכל קיים בו זמנית במקביל, במקביל לנפרדות. זאת אומרת שהשכל של האדם, של הטוב והרע, הוא קיים בו זמנית במקביל לשכל שבו הכל טוב או הכל רע. והשכל של האדם שבו יש אמת ושקר ושיש חוכמה וטיפשות, הוא קיים בו זמנית לשכל שבו יש רק אמת או רק שקר או רק חוכמה או רק טיפשות. הרעיון הוא, הדגש הוא על האחדות. זאת אומרת, יש שכל מסוים שבו יש אחדות, שבו אין הבדל בין אמת לשקר, שבו אין הבדל בין טוב לרע, שבו או הכל טוב או הכל רע, אבל אמרנו שאין בו טוב ורע. זה הדגש. הדגש הוא על האחדות, שאין הבדל בין טוב לרע. והשכל של האדם בכל רגע ורגע מחובר לדבר הזה, והבן אדם שרוצה להיות מאושר, הוא בעצם צריך לחבר את שני השכלים האלה. והמזל זה שלא צריך להמציא את הגלגל מחדש. זאת אומרת, הטוב והרע מחוברים ממש כרגע לעולם שבו אין הבדל בין טוב לרע. האמת והשקר מחוברים ממש כרגע לעולם שבו אין הבדל בין אמת לשקר. ומה שאדם צריך לעשות זה בסך הכל לראות את החיבור הזה. בן אדם לא צריך להמציא את החיבור הזה, בן אדם לא צריך להאמין שיש חיבור כזה. בן אדם צריך, בסך הכל צריך להתבונן אל תוך המציאות ולראות במו עיניו את החיבור שיש בכל רגע ורגע בין הנפרדות לבין האחדות. זה כל מה שאדם צריך לעשות. ובעצם, אז מה הייתה השאלה? השאלה הייתה, אוקיי, איך אנחנו יכולים לקחת שכל שמעורב טוב ורע, שכל שמעורב אמת ושקר, וממנו להגיע לתפיסה של אחדות? והתשובה היא פשוטה. התשובה היא שכל מה שצריך לעשות זה רק להתבונן, כי השכל הוא כבר כרגע מחובר לשכל אמיתי. זאת אומרת, גם השכל של האדם, שנדמה לו שהשכל שלו נדפק ושהשכל שלו התבלבל וכו' וכו', האדם צריך להבין שממש ברגע הזה השכל שלו מחובר לשכל שלם שיודע לתפוס את המציאות כפי מה שהיא. והדרך של האדם להגיע לחיבור של, האחדות, להגיע לתפיסת המציאות האמיתית, הוא על ידי זה שהאדם הולך אחרי נקודת האמת שלו. מה זאת אומרת אחרי נקודת האמת שלו? הכוונה היא שכל אדם ואדם, בכל רגע ורגע, יש לפחות דבר אחד, שהוא יודע שהוא יכול לחזק בו את האמת שלו. זאת אומרת, כל אדם ואדם, יש לו בחיים שלו, בכל רגע ורגע, לפחות דבר אחד, שהוא יודע שהוא לא מספיק אמיתי, לא מספיק אמיתי עם עצמו, לא מספיק אמיתי עם התפיסה שלו, לא מספיק אמיתי. אין מצב, רק בן אדם שנמצא או בשקר מוחלט או באמת מוחלטת, רק הוא מגיע לנקודה שבה הוא אומר, אצלי הכל אמת. או הכל, או גם בן אדם שחי בשקר מוחלט, גם מבחינתו הכל אמת. אבל הראינו שכל בן אדם, כל זמן שהוא חי בתפיסה של אמת ושקר, תמיד יש איזה משהו אצלו, בתפיסה של טוב ורע, תמיד יש איזה משהו אצלו, אפילו הכי קטן, שהוא אומר, אוקיי, בדבר הזה אני יכול לעשות יותר טוב, בדבר הזה אני יכול לעשות יותר אמת. ומי שרוצה להגיע לאמת המוחלטת, או לשקר המוחלט, או לטוב המוחלט, או לרע המוחלט, דיינו, מי שרוצה להגיע לאחדות, למקום שבו הכל אחד, למקום שבו אין הבדל בין טוב לרע, שאין הבדל בין אמת לשקר, בן אדם כזה פשוט צריך ללכת להתקדם בחיים. מה זאת אומרת להתקדם בחיים? אדם צריך לבחור דרך בחיים. אתה רוצה לבחור הדרך הטוב, תבחר הדרך הטוב. רוצה לבחור הדרך הרע, תבחר הדרך הרע. רוצה לבחור הדרך האמת, תבחר הדרך האמת. רוצה דרך השקר, תבחר הדרך השקר. אבל תלך עם זה עד הסוף. תחפש עד הסוף. בכל רגע ורגע תנסה לשפר את עצמך. תנסה להגיע לשלמות, תנסה להגיע לאחדות. והרעיון הוא שהאדם צריך לנסות להגיע לאחדות בכל דבר. האדם צריך להפסיק לזגזג, להפסיק להגיד פעם אני באמת, פעם אני בשקר, פעם אני מרמה את עצמי, פעם אני לא מרמה את עצמי, פעם אני מנסה להבין את המציאות, פעם אני לא מנסה להבין את המציאות, פעם אני מנסה לשפר את המציאות, פעם אני לא מנסה. כי הדברים האלה מכסחים את האדם. בן אדם צריך להחליט, או שאני מנסה לשפר את המציאות שתהיה מושלמת כרצוני, או שלא.
ואם לא בא לי לנסות לשפר את המציאות כרצוני, גם זה בסדר. אבל צריך להחליט שיהיה דבר ברור. בינם צריך לעשות דברים ברורים.